הגוף שלי עכשיו קפה, הוא פתאום הפך מושה כזה. זה לא טוב. מה שרת? יפניזם, מה שרת? גרמניות זה כמה עשרה. Very weak. Very strong. Stop. So flexible. זה גרמניות זה כמה. זה גרמניות זה כמה. Pia. It's not empty. כן. אם הוא בא עם גרמניה, הוא מנקה. When people talk about relax, it doesn't mean no muscle. זה לא אומר it means flexible joints. זה אומר שהחיבורים של הגוף שלך הם גמישים, הם מפרקים. First time I watch him, I kiddo. הם לגמרי רגועים שם. This case I was very surprised. Very soft. זה מאוד רע, החיבור ש... Come on! My question, why karate? אז למה בקראטה פתאום זה הפך לדבר כזה נוקשה בהרבה הרבה שיטות? Why we need it? למה אנחנו צריכים את ההרגשה הזאת של ה... This is an astral question. ואני שאלתי את עצמי כל השנים את השאלה הזאת. Second, when I practice Egami Senpai, no pain. כשעבדתי עם אגמי ותקפתי אותו כל הזמן, לעולם לא הרגשתי כאב. לא הרגשתי כאב, אבל מצאתי את עצמי על הרצפה. אוי, מה? ראש מייל, זה אוניברסיטה. אני וראש מייל, למשל, באותה אוניברסיטה. מוסטו סנפאי. והוא ראה גם ש... והוא ראה שרוב הסיניורים שלנו דווקא ככה עמדו. פור מינט. כולנו נהיינו בסבל גדול. גם סנפאות. אבל זה לא צריך לכאוב. זה יכול להיות מאוד כבד, משמעותי, ולא לכאוב. This is the second question. Why he can't? Why another one can't do that? למה לא שכל אחד יוכל לעשות את זה ככה? חקרתי. וזה מאוד קשור למצב הגוף. ככה זה היה, הסיניורים שלנו היו ככה עושים, וזה היה מאוד כאב כזה ונוקשה כאן. והשתמשו באמצע החלק הזה של היד. והם היו עושים ככה במקיוע הרשעות. אבל זה לא עובד ככה. זה המתח של האצבעות והגמישות פה. אתה מצד אחד מתוח, ולהשתמש בתנועת טיוס. זה מה שהיה פעם, כל הכוח עולה למעלה. וזה מה שהיו מנסים לעשות פעם, כוח. כן, חבל שאתם לא יכולים להרגיש את זה, אבל זה מין הרגשה שמסעית נמצא עליך, אבל בלי כאב, כי זה פשוט משקל מאוד גדול שנוצר. זה הפתיע אותי שאפשר להגיע לזה. עד הסמפאי לא מגיבה, והרבה מהסיניורים שלנו לא יכולו לעבוד את זה חוץ מביסייד זה גם מהם. It's okay. That's a reason. First to wait, come. Power. איך לבוא? סעדו. לא, לא. בואו נאו כזה. אני כאילו, אני אסף, אוקיי. Usually use the this power. הרבה פעמים אנשים משתמשים בחלק הזה, ואז הכל עולה. אבל הוא משתמש ברגל האחורי. רוי מנסה להשאיר את היד לעוד מחוברת, ואז הוא מרגיש את המשקל של הרגל האחורי.
That's why I practice with him. Naturally, I change. Therefore, now second question comes. יש עוד שאלה שלך. Why? Why? Okay, it's okay. Why is it? Because if you... הנה, ככה כשאתה תוקע את זה פה, אז זה נעצר. כשאתה בא עם כוח. אבל כשאתה משפר... עוקב עשיר טיים, או הרדה, אני אוהב. אוה, כיזה בואים, שפטע. כשאתה משוחרר לגמרי, ויש פה הרבה משקל, זה הרבה יותר טוב. חוס, לא בן. אור, רק, מה זה? לא, לא, אנדסן. בקוס, תקניק, חום, פסצ'אט, נטרות. פס, איך ללמוד את הגוף שבנוסף לעמידה מאוד חזקה הוא משוחרר מהחיבורים המקפקים. זה מה ש-60 שנה אני מחפש זה. דרך הרגליים הוא מעביר את זה קדימה. אז הוא הייתי... אחרת אתה נתקע בתוך עצמך. אז הוא הייתי חי. הוא אומר, אני בן 85, אין לי מה לעשות איתי. אני זה עמדים כבר. עשור. כל די סוף. צמצם עם זה. אין דו, דיסטר. זה. So first you practice the concentration. אז הרבה הרבה לעבוד על המצב הפיזי של הגוף. לא ככה, לא, לא, לעולם לא נקשה. This case you are opponent, because of opponent. לכן הפרטנר חייב לתקוף מאוד חזק ומאוד מחובר, כי אחרת אין לך מול מה לעבוד. זה שטויות. Ah, now, how to against? Now, I'm not trying to do it. I'm not trying to do it. So, like, this kind of structure. It's okay. Excuse me, sorry, turn up. אם מישהו רוצה הדגמה עליו, אפשר לבקש מהסיניורים, תראי לי מה עליי, זה עובד. I invite them to ask you guys how to do it. רוצה שתרגיש נכתב. Just touch gently like a doctor, if you want to read. כמו רופא, from the doctor. תשים את השני ידיים. This is communication, because from outside you cannot see what is going on. כי ככה אתה מרגיש את זה, אני לא יכול לדעת. So, here you can read what is going on. But just like a doctor. הוא מרגיש כמו רופא, מה הולך עם השרירים עכשיו בעצם סנסה? עכשיו הוא אומר, עכשיו זה היה עם זה. אתה מרגיש? Now, how is the... No, karate is the technique. Oh, thank you. Oh, yes. No change. שום דבר לא ישתנה. אוקיי. לחזור לשורה, להחליף...